ההרגשה שלי שלאורך הלילה אנחנו מדי פעם נשמע שופרות. כשיש שופרות אנחנו נשתדל להיות בשקט ולשמוע מפה. כן, אנחנו נשמע הרבה מאוד שופר הלילה. שופר זה מלשון שפרו מעשיכם, זה מתחיל ממקום צר והוא הולך לרחב. דווקא כשהגוף עייף, דווקא כשאתה רוצה ללכת לישון, תקום ותעשה חשבון נפש. למה לא עושים את זה בצהריים כשאתה מלא בכוחות? תשמע, זה מאוד נחמד לבקש סליחות, אבל עכשיו בא לי פלאפל, כן? עכשיו, בלילה כל מה שבא לך זה הגוף טיפה עייף, ואתה מפעיל את הנפש. כן, זה הרעיון. כמובן שיש בזה גם את המסר, מי שמכיר את ספר יונה, שקוראים אותו בהפטרה של יום כיפור, אז מה יונה עושה? הולך לקצה האונייה, בן אדם שמקבל נבואה, אומרים לו, לך תתנבא על נינווה, שהם צריכים לחזור בתשובה, ויונה הולך לישון. ואז בא אליו רב החובל ואומר לו, אחד מפיוטי הסליחות, בן אדם, מה לך נרדם? קום קרא לאלוהיך, ואומרים שזה פיוט שמדבר שהנשמה אומרת לגוף, די, אל תירדם. תן לי פעם אחת לעשות משהו מדויק כמו שצריך. אני רוצה לתת לכם משהו? כן. יש לי כאן חבילה של כרטיסים, של קלפים. זה לא טהרות, זה לא עבודה זרה, זה לא אומר את העתיד, זה לא יכול להגיד את העתיד. אבל זה גם לא סתם. כשמישהו מוציא קלף, אני שואל אותו, למה דווקא לך יצא פתיחות? והוא אומר לי, אני יודע, סתם. סתם זה מלשון סתום. לא חלילה הבן אדם, אלא הרצון לעשות פרשנות. אז זה קלף כניסה לירושלים. אתם לוקחים בידכם החלשה, הלא דומיננטית. ביד החזקה מחוברת דיוק לאישיות. מי שחתיך, ביד החזקה יוציא את קלף היופי. כן, את האובייס. כן? החלש מחובר יותר לאינטואיציה. אילם ראשון, מה קורה היום? פרסט קלאס. סליחה. רק עדי צריך להיות אחרון. תמצאו איפה זה מתנה בחיים שלכם. שם המלא שלי זה יהונתן יעקב. אפשר גם שם משפחה, זה אסל. אני קיבלתי אומץ וגבורה. וציור של אריה. ציור של אריה, נכון. כן, זה הסמל של שבט יהודה ושל ירושלים. אני חושב ש... אומץ זה שאני... אני אמיץ לנסות להיות עצמי. אני אגיד, יונתן, זה האומץ להיות מלך. מה זה מלך? כן? יש לנו המון כוחות נפש בתוך הגוף, נכון? שיהיה כל אחד. האומץ, כמו שאתה אמרת, האומץ להיות אני. זה גם כן אחד מהשערים של ירושלים, שער העריות. חומה של ירושלים, ירושלים נקראת לב העולם, החומה מייצגת חומה מסביב ללב. לב סגור. אחד מהדרכים לפתוח את הלב זה להעיז. שקד, משל משפחה לא זמרים. אני קיבלתי קלף ספונטניות עם ציור של מכונית. ואיפה זה תופס מקום בחיים שלי? אני חושבת שבסך הכל אני אדם די ספונטני. כאילו, יאמרו לי לבוא לאנשהו. ויש לי את היכולת, את הכוח ואת הכסף, אז אני אבוא. טוב, קוראים לי טל. והקלף שאני קיבלתי זה סבלנות. ציור של פיל סגול. מתוך בין שני עצים כאלה, זה דקל. אני מאוד, כאילו, היה לי שנה באמת עם שותף לעבודה מאוד מאוד קשה, שאני חושב שהייתי מאוד סבלן כלפיו. איך השם שלך שוב? טל. עכשיו תראו, טל עשה דבר מאוד יפה, שגם לנו כדאי. מסתכל אחורה והוא מצא בעצמו נקודה טובה. מה זה כל היחולי שנה טובה? שלא תהיה כמו שאתה, נכון? מה אומרים לך? שתהיה יותר עשיר? שתהיה יותר זה? כאילו... או שיהיה לך יותר. הוא אמר דווקא דבר אחר, הוא אמר, הוא הסתכל אחורה והוא אמר, הצלחתי לממש את זה. אני נעמי, וקיבלתי תקשורת. שמין שני אנשים מדברים בדבר הזה. בלבן הזה עם ה... כן. רצה לכם... הכוס עם החוט. האמת שהרבה פעמים השנה אנשים אמרו לי כאילו שיש לי סוג מיוחד של תקשורת עם כל מיני... כאילו שהתקשורת שלי שונה. שונה באופן... אני לא יודעת מה זה אומר שונה, אבל...
גם מאוד חשוב לי תקשורת, עם תקשורת אמיתית, כאילו, ממקום אמיתי. המתנה בגדול, נעמי, קשר בין ראש ללב, בין לב לראש. לגמרי. לכן יש לך את התקשורת הזאת. לגמרי. כן, זה תשע. המתנה, בגדול. למעלות אשא עיניי אל ההרים מאין יבוא עזרי עזרי מעם השם עושה שמיים כל סיור סליחות שעברנו עד עכשיו. זה היה ממש, ממש חיבר אותנו ללב, לעצמנו, חברים. זהו. אורטל, גם בשירות מקטמונים. באמת, אני ממש מסכימה עם גיל, זה היה חוויה ממש מיוחדת, ואני שעברתי כאילו, לא יודעת, כל בשירות פה בטח עברה מלא סיורי סליחות כאלה של דוסים וזה. דווקא, לא, ברצינו, דווקא זה היה... כאילו בין הסיורים שהכי חיבר אותי, הסיור הזה היה נורא בדרך מקורית, כאילו דרך הפוכה ממה שאנחנו רגילים, דרך יותר מקורית כזאת, כאילו יותר מקטע של להתחבר בנפש שלך וכאילו לא, אולי זה נשמע גבוה, אבל כאילו מה שחושבת שזה כזה דיבר בצורה יותר חווייתית ומקורית מאשר כאילו בסיסמאות וטוב. אני חייבת להגיד שהתפעלתי מאוד מהמדריך, זה מראה שאנחנו עם יהודי אחד מאוחד, לא משנה באיזה דת אנחנו, אם אחד חובש כיפה, אחד הולכת עם חצאית או לא. זה מראה כמה אנחנו מחוברים לשורשים שלנו, וזה לא כזה משנה. אני חושבת שזאת המטרה העיקרית שלנו פה, וזה המסר העיקרי שלקחתי איתי. אני אגיד לך משהו אישי. תודה רבה ליוחאי. אני מכיר אותו מאז שהייתי בן 20, שאתה איש מיוחד. ושארגן את זה, ותודה על מי שאתה. שנית, תודה רבה לכם. תודה לך. שזה לילה, באמת, גם אני רואה את העייפות שלכם, וגם על אולי הדבר הכי חשוב, על הלב הפתוח שלכם. ראיתי את כולכם לאורך הלילה הזה, בהרבה מאוד קטעים, פותחים את הלב, נותנים את עצמכם, אם זה בעיניים, אם זה בהקשבה, אם זה בקלפים, אם זה כאן בכותל, אם זה בתה ובקפה, איפה שי ועדי? כן. שנית, תודה רבה לירושלים, תודה רבה.
תודה רבה כמובן לנעמה ולאביגיל. זה הולך ככה, תגידו אחריי, בסדר? יהי רצון שכל בקשותינו, תפילותינו, תחינותינו, יתקבלו לטובה וברחמים רבים וגדולים ולברכה. אמן. תן בליבנו שנראה כל אחד מעלת חברנו ולא חסרונם, ושנדבר כל אחד את חברו בדרך הישר והרצוי מלפניך. אמן. שער כוח, שנה טובה. תודה רבה, תמשיכו לעשות טוב ולהיות בטוב. תודה רבה. שומר